מי זה מסתכל לסבא? מי כזה מתוק בבוקר כשסבא עושה בייביסיטר? אה? מי כזה יהיה טוב? היי אל, נכון? אתה רוצה להגיד לנו משהו למצלמה? לחייך? כן. אוי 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 אוי, צריך להגדיל ידיים ורגליים לכל הכיוונים. כן. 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 אה, רוצה? סבא יספר לו הבוקר. סיפור על סוס מעץ, או אולי על יעל והבית שלה, ואולי על מה? נכון, זה אריאל גדול. סבא עושה פרצופים? סבא עושה פרצופים כדי שאריאל יצחק, נכון? אתה רוצה שוב שהחמור ימגן?